אני אוהבת לשחק שש בש בשוק בצלאל, כאן אני לא מרגישה בת 60. ניסים הוא חבר שלי מהשוק, שנינו משחקים על הכבוד. הכבוד בשבילי. גם הכבוד שלי. ניסים, רוצה קפה? אני בלי סוכר, נילי, אתם סוכר? אני גם בלי סוכר, תודה מוצק, בלי סוכר. בלי סוכר, שומע על הגזרה, לשעות הצורך. היא רוצה לעשות סרט על אהבה, שתראה גם ב... אתם צריכים למצוא לי בן זוג, אתם זוכרים? יש לך אבל בעיה, נילי. את לא יכולה ללכת עם כל אחד, לא כל אחד מתאים לך. אני יכול להציע לך. מקסים. בשש בש אני טובה, באהבה קצת פחות. ניסי מבטיח, נראה אם יקיים, ועד אז קדימה למסע. אני קולנוענית בת 60, גרושה עם שני בנים וחמישה נכדים, ואני גרה לבד עם כלב וחתול בבית עם גינה. מה יש לי פה? הקלות מוכן, 8 שנים אחרי שעשיתי להסדוק. תשים את זה ככה, אני מקווה שהמצלמה לא תיפול. אני יפה, לא כל כך. אני יוצאת למסע חסר מעצורים לחיפוש בן זוג. שלב א', אני מכניסה את עצמי לאתרי היכרויות שבאינטרנט עם תמונה שאני אוהבת במיוחד, אבל איש לא פונה אליי. אני עושה מהפך ומצטלמת נועז יותר. המהפך מביא לתוצאות ואני מקבלת 1,320 פניות מגברים בגילאי 20-80. לא היה לי כל ספק שתוך חודש אני מודדת שמלות קלה וקונה נעליים עם שפיץ. לגבר הראשון בשורת הדייטים שלי קוראים בבר אטלן, והוא גר באילת. בבר, רציתי להגיד לך שאני מגיעה מחרתיים, כמו שדיברנו. אתה תבוא לקחת אותי מהמלון? שאני אגיע אליך. בסדר, אין בעיה, אבל לאן להגיע? לאזור התעשייה. בסדר, כשאני אנחת אני אודיע לך. אוי, אני מתרגשת.